העונה בחרנו להביא את מיטב האומנים כמו קובי מיימון שמופיע הערב, ליטל שוורץ בחודש הבא, שאולי בדישי וארז שלם. אנחנו מצפים ל-350 איש הערב, קנו מלא כרטיסים. טוב לכם, קריית אתא, מה שלומכם? הכל בסדר? ואיפה אתם? אומרים לי, איקאה? אני אומר, יופי, הבאתם. אז בואו נכבד מי שפה ייהנה. שיהיה לו עוד שעתיים וחצי נגמר צום, תחזיק מעמד, לא עומד בזה, תביא כדור. הבאתי לו כדור של טיינזי, מים מינרלים, ליטר וחצי. כל הבקבוק, והכדור עדיין ביד, לא הבנתי את הגדל של ה...